İsrail şu anda terör üstürüyor. İsrail şu anda bir soykırım yapıyor. טורקיה של ארדואן ניהלה דו-קרב פומבי עם ישראל לאורך השנים. אמר מראה נקודת שפל ביחסי המדינות. פרשת דני אילון והשגריר הטורקי שהושפל כשהוא שב על כיסא נמוך. אפשר בבקשה? קצת יעד? מה פתאום? זה כל הקטע, אבל מה קצת יעד? התניחה של ארדואן שנמנה עם האחים המוסלמים בחמאס. חני אונסון, בית הלחימי. جنين القدري اصا بعصا كونيانن قدرندن غيره değildir 2017 قرا اردوان للتوركين لعلوت بمئات الالاف لالاقصى משרד החוץ הישראלי הוציא הודעה חריפה. נשיא טורקיה רג'יפ ארדואן קרא אתמול לישראל מדינה טרוריסטית רוצחת ילדים. מי שמכחיש את הרצח של מאות אלפי ילדים ברצח העם הארמני, שלא יטיף לנו מוסר. אם לא יהיו עיכובים נוספים, יודיעו מחר בצהריים ישראל וטורקיה על הסכם פיוס ויציאה לדרך דיפלומטית משותפת חדשה. טורקיה וישראל arasında varılan anlaşmanın iki ülke ve Filistin için hayırlara vesile olmasını diliyorum. היו עליות ובעיקר מורדות, הרבה מורדות. Bu yavruyu katleden anlayışın bu dünyada adalet değeri olabilir. Onun için de ben diyorum ki işte İsrail bir terör devletidir. מדובר בממשיך דרכו של גבלס. Sabah akşam Hitler'e söverler ama şu anda barbarlıkta Hitler'i dahi geçtiler.